בשנות ה-50 הגיע אל הרבי מלובביץ' הסופר אוריאל צימר, זיכרונו לברכה. אוריאל הוא סופר אנונימי, אבל עם כישרון פנומנלי. הוא ידע 17 שפות, הוא עבד באום, ואחרי שהוא עלה מווינה לישראל יחד עם הוריו, בהתחלה הוא לא היה קשור לדת, אבל אוריאל היה אוהב לחקור וללמוד, עד שהוא נהפך להיות חרדי, אנטי-ציוני קיצוני. הוא היה אחד האורחים של הביטאון של הניטורי קרתא. וכשהוא הגיע לפגישה הזו אצל הרבי, הוא היה איש מאה שערים עם דעות קיצוניות מאוד חזקות, ששונות מאוד מההשקפה של חב"ד והרבי. ובפגישה הזו במשך שעות רבות הוא שאל את הרבי שאלות קשות ונוקבות, והרבי ענה לו תשובות מפתיעות לכל השאלות שלו. עד שאוריאל החליט שהוא הופך להיות חסיד חב"ד, והיה קשור מאוד עם הרבי. הרבי חיזק אותו ועודד אותו להשתמש בכל הכישורים שלו כדי להפיץ את תורת החסידות בכל העולם. ופעם אוריאל כתב מכתב לאחד התלמידים שלו, ובמכתב הזה הוא הסביר מה גרם לו לעשות את השינוי הדרמטי הזה, להפוך להיות חסיד של הרבי מלובביץ'. וכך כתב: אנחנו החוגים השמרניים בירושלים מאמינים שעול ההיסטוריה נמצא על הכתפיים שלנו. בחרו בנו היהודים מכל קצווי תבל להיות אלה ששומרים על השבת בירושלים עיר הקודש. וכשאנחנו רואים שמחללים את השבת בעיר הזו ואין לנו את האפשרות לעצור את זה, כל מה שאנחנו יכולים לעשות זה לצעוק, להפגין ולעשות מחאות. אבל יש יהודי בברוקלין הרבה יותר קיצוני מאיתנו, והוא הרבי מלובביץ', והוא כואב לא רק את קדושת השבת בירושלים, אלא הוא רוצה שישמרו את השבת גם בתל אביב וגם בניו יורק ובעצם בכל העולם כולו. הבן אדם הזה, הקנאי הגדול מברוקלין, יעשה כל מה שביכולתו שיהודי יבין כמה הוא קדוש, כי הוא בן לממלכת כהנים, וחלילה שהוא לא חילוני, אלא שהוא קודש הקודשים. זה המסר שהרבי נתן לנו. אין דבר כזה יהודי חילוני. כל יהודי הוא קודש קודשים. ואת המסר הזה אנחנו רואים בפרשת השבוע. הקדוש ברוך הוא לפני מתן תורה אומר לנו, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כל יהודי יש בו קדושה מיוחדת, יש לו יכולת מיוחדת להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה על ידי שאנחנו לומדים את התורה, מקיימים את המצוות, אנחנו חשים את הקדושה ואת הזכות הנפלאה שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים להיות אלה שיקבלו את התורה וישמרו אותה. שבת שלום, בשורות טובות.